להביא לכם סכנה, סכנה מסוג אחר, סכנה אחרת ובלתי נראית, לא מצד הבוס ולא מצד שום פושע אחר, אבל בין 3-11% מבני האדם בעולם כולו, הוא כולו, סובלים מקרינה בלתי מייננת, כלומר, ממכשירי תקשורת אלחוטיים. מחקרים, צריך לומר, עוד לא ממש מוכיחים מדעית גרימת מחלות, אבל נפגעים מדווחים על כאבי ראש, על עייפות, על חוסר ריכוז ועל תופעות רבות אחרות שנגרמות להם, לפחות לטענה שלהם, כשהם שוהים במקומות שבהם משתמשים במחשבים, בווי-פיי, בראוטרים וגם בטלפונים סלולריים. הנה הכתבה של שירלי ברקוביץ', תחקיר יפעת קלמר, סכנות בלתי נראות. אינטרנט אלחוטי, וי-פיי, זה הרוצח השקט של העולם הזה. כשאני יוצא לרחוב, אני חי בהישרדות. זה לא משחק ילדים, העיקר קרינה, לשמים קרם הגנה, כדי לא להיחשף לשמש, מה עם זה? עכשיו, האנשים שגרים פה מול האנטנות, הם לא ידעו בכלל ממה הם חולים. בכל מקום, אתה מקבל את הקרינה. את רואה מכוניות, אנשים, אני עם העיניים שלי מחפש איפה יש אנטנות. אם לא הייתי נהיה רגיש לקרינה, לא הייתי יודע על זה שום דבר. מני, בן 41, סובל מרגישות יתר לקרינה אלקטרומגנטית, הגורמת לו לכאבי ראש חזקים וסחרחורות. תסמונת ה-EHS, רגישות יתר לשדות אלקטרומגנטיים, היא תופעה שעדיין מובנת רק בחלקה, ואין לה הבחנה רפואית ברורה. כך טוען ארגון הבריאות העולמי, ובינתיים מני מחפש דרכים מקוריות להגן על עצמו. אני לא נוסע באוטו שום נסיעה בלי הכובע הזה. הכובע הזה יש בו סיבים של נרוסטה, והוא עוצר את הקרינה מאחורה. קרינה אלקטרומגנטית בלתי מייננת נעה בחלל כגלים בתדרים שונים, והיא תוצר של קווי חשמל, טלפון נייד, אינטרנט אלחוטי ושידורי רדיו. מכשיר המדידה צמוד למני 24 שעות. 10, 11, 12, 22 אני קורא פה. 25, 20, 42, 55. וואלה, אתם יודעים איזה קרינה זאת? זה קרינה קטלנית, פשוט קרינה קטלנית. אני לא מאמין שאני רואה את זה. רמות הקרינה שמני מצא הן נמוכות מהתקן, אך ההמלצה הישראלית מבוססת על אפקט חום בלבד, ללא התייחסות להשפעה ביולוגית מסוכנת. כל העיר פה מכוסה באנטנות. זאת אומרת שאם אתה עכשיו עוצר בפקק... אם אני עוצר בפקק ואני נתקע על יד אנטנה מקרינה, זה ממש ממש גרוע בשבילי. ואני, עוד המצב שלי עוד יחסית בסדר, כי אני רגיש בדרגה קלה, יש אנשים שמרגישים בדרגה בינונית ומעלה, בשבילם זה עינוי. 3-11% מהאוכלוסייה בעולם מדווחים על רגישות יתר לקרינה אלקטרומגנטית ומתלוננים על סימפטומים של כאבי ראש, עייפות, דופק לב מואץ, סחרחורות ורגישות אורית. אצל ילדים נמצאו תופעות דומות, גם בעיות בהתנהגות והפרעות קשב. הגידול העצום בשימוש בטכנולוגיות המתקדמות הפך את חייו של אמיר, צעיר בן 42, לבלתי נסבלים. קודם כל הבנתי שסלולר מחריב לי. לקחתי טלפון עם חבר בצבא והרגשתי מיד כאב, תוך כמה 20 שניות. אני אלקטרוני, כבר הייתי אז, הבנתי את הטכנולוגיה, הבנתי איך זה עובד, הבנתי שכנראה קרינת רדיו עושה לי משהו ושאני לא אשתמש יותר בסלולרי. הרופאים בישראל אינם מקבלים הכשרה בעניין, מפני שמשרד הבריאות לא מכיר בקיום התופעה. לכן הרגישים לקרינה מסתובבים ללא מענה. בינתיים, עד ההכרה והטיפול, אמיר מנסה ליצור סביבו אזור נטול קרינה. אחרי שהבנתי שהקרינה מגיעה משם ואני צריך למגן את הקיר הזה ואת הקיר הזה, אז בעצם צובעים את הקיר בצבע חוסם קרינה מבחוץ, הצבע הוא בצבע שחור, ועליו צובעים כמה שכבות של צבע לבן כדי שהקיר יראה נורמלי. עכשיו אם בחוץ אפשר לשים גם על רשתות על חלונות, ובמקרה הזה זה אידיאלי כי יש פה סורגים, אז קל מאוד לשים רשת מיתושים ממתכת, חייבת להיות ממתכת, ומבפנים יש לי וילונות, וילונות חוסמי קרינה, שבעצם ביחד שני החלקים האלה עובדים כחוסם קרינה ונותנים חסימה שיותר מ-99% למה שמגיע מהחלון. החיים שלי השתנו, אני לא אותו בן אדם. אני לא יכול ללכת לאותם מקומות, אני לא יכול לעשות את אותם דברים. אם אתה כבר ברמה שכואב לך, אז את עוברת ליד איזה אנטנה, או מישהו עובר לידך עם סלולר עובד, אז אני מרגיש כמו
כאב נקודתי, סכין שחותכת את הראש. אף שהקהילה המדעית לא גיבשה מסקנה חד משמעית בעניין הסיכונים לחשיפה לשדות אלקטרומגנטיים, מדינות רבות קבעו מדדי חשיפה זהירים יותר ונמוכים מהתקן המקובל שקבעה המועצה הבינלאומית להגנה מקרינה בלתי מייננת. תקן החשיפה בארץ גבוה פי 10 מבמדינות רבות. למעשה אין תקן. יש המלצות של ועדה שנקראת ICNIRP, ICNIRP, והם החליטו לקבוע כביכול שעד שהקרינה לא מחממת, היא לא מזיקה. כלומר, שקרינה סלולרית, לדעתה, לא מזיקה, כי היא לא מחממת. 8 מיליארד מכשירים סלולריים פעילים כיום בעולם, ומשתמשים בהם כ4.5 מיליארד בני אדם. כמות גבוהה פי 10 מבשנת 2000. יותר מ-60% מהאוכלוסייה בעולם משתמשים במחשב, לעומת 10% בשנת 2000. ריבוי המשתמשים בטלפונים סלולריים, באינטרנט ובמחשבים אלחוטיים, הפך את מני ואת אמיר, שהיו אנשים רגילים וחברתיים, למבודדים, והם נמנעים משהייה במקומות ציבוריים. תראי, פה אני רואה 0.2, 0.3, 0.5. זה קרינה שאם לא הייתי עם הכובע שמגן עליי, הייתי מתחיל להרגיש סבל. אני מתורגל, כשאני רואה מישהו, ישר אני מסתכל על הכיס של המכנסיים שלו. לפי הבליטה אני יודע את מי לעקוף וממי להתחמק. זה חיים של הישרדות, אין ברירה. בשנת 2000 הכירה לשכת השרים של המדינות הנורדיות, שוודיה, נורווגיה, פינלנד ודנמרק, ברגישות לקרינה כגורם לנכות. הרגישים מקבלים קצבאות, והרשויות המקומיות עוזרות להם למגן את בתיהם. למרות מחקרים בעניין, משרד הבריאות הישראלי לא מכיר בתופעות של רגישות לאלקטרומגנטיות. פרופסור שכטר מהטכניון בחיפה ערך ניסוי בו הצמיד טלפון סלולרי לעדשת העין של הגלים, שעדשתם זהה לזו של בני אדם. העוצמה הייתה עשירית מהעוצמה, העדשה של העין. במצב של שיחה חשופה אליו, התנועה של התאים גורמת לחימום, והחימום הזה גורם היווצרות בועות דומות למצב של טרום קטרקט. Does heavy cell phone use hurt human health? Should we really be concerned about using our cell phones? It's being linked to cancer. Well, Cherie, Jack, we've all wondered if our cell phones are passing radiation through our bodies. ניסויים ומחקרים מתפרסמים ברחבי העולם, השכם והערב. אין תמימות דעים בקרב החוקרים. ומנגד, ניצבים תעשייה עתירת הון, אינטרסים מסחריים ומנוגדים. וממשלות המרוויחות מפעילות התעשייה וחברות הסלולר. 218 מדענים מכל רחבי העולם הגישו עצומה בינלאומית למזכ"ל האום במאי 2015. התקנים וההנחיות הקיימים, נכתב בעצומה, אינם מספיקים. אנו דורשים לקדם פיתוח של הנחיות ותקנים בטוחים יותר, אשר יספקו הגנה לציבור. דוקטור יעל שטיין, רופאה מבית החולים הדסה עין כרם, השתתפה בכתיבת העצומה. יש אנשים שכן מפתחים איזושהי תופעה אלרגית מסוימת, וזה לא אוכלוסייה מיוחדת. וככל שחושפים יותר אנשים, אז יותר אנשים יכולים לפתח את זה. זה מצב שמתפתח, זה לא מצב מולד. שלום לך, אדוני. אנחנו עושים פה איזה סקר קטן לגבי שימושים במכשירים סלולריים. אני רוצה לשאול אותך, האם אתם מקפידים, נגיד, להרחיק את הטלפון הסלולרי מהילדים? כן, אנחנו לא ישנים עם הטלפון בחדר. מצוין. הילדים יש להם משיכה לטלפונים הסלולריים. הוא עוד אין לו משיכה, יש לו משיכה לציצי. שלום לך. כן, יש לך טלפון עליך? במקרה, כן. מוכרח להיות. איפה אתה מחזיק אותו? בכיס האחורי. למה בכיס האחורי? כי אין מקום בקדמי עם המפתחות. יוצא לך לפעמים להרגיש שיש לך שיחה, ואתה מוציא את הטלפון ואף אחד לא ייקשה, רק סוג כזה של רטט? כן, כן, הרבה. גם כשהפלאפון לא עליי. גם כשהפלאפון לא עליך, זה קורה. מה אתה חושב שזה?
חשבתי שזה פסיכוזה, אבל לא יודע. אני קורא קודם כל ל-60-70% מהאנשים, זה לא דמיון, וזה לא פסיכוזה כמו שאתה קורא לזה, זה השפעה של הקרינה על מערכות העצבים. זה ממש לא דמיון. אדם המחזיק את הטלפון על הגוף, מרגיש איך הטלפון משדר אחת לכמה שניות. השידור הזה הוא קרינה אלקטרומגנטית. לא רואים אותה, לא מריחים אותה, אבל אשר לנזק שהיא גורמת, הדעות חלוקות. יש לו מין תנור מיקרוגל קטן בתוך הכיס, ובן אדם יושב איתו, ואם הוא בגיל הפריון, אין הריון, אין הריון. גם הגברת יושבת עם זה כאן, יושבת זה. אין, חצי מהזוגות כיום לא מצליחים לעשות הריון. מה שאנחנו רואים פה למעשה, אנחנו רואים בית קפה, יש בפנים עשרות מכשירים שגולשים בהם באינטרנט, אם זה מכשירים ניידים, אם זה טאבלטים, אם זה טלפונים סלולריים שמחוברים פה לרשת. אנחנו רואים פה ערכים של בערך עד שלושה, מה שהצלחנו למדוד בפנים. כן, כן, כן. ערך כזה של שלושה, מה המשמעות שלו? האנשים שיושבים על יד זה מקבלים יותר. השלושה זה אנחנו מקבלים פה ברחוב, אבל שם הם מקבלים, יכול להיות גם 10. וזה גורם לפגיעות, גורם למוטציות, גורם ליצירת רדיקלים חופשיים, שעם הזמן זה מאיץ מחלות לב ו... כלי דם. משרד הבריאות עדיין מאמץ את הגישה שלפיה רגישות לקרינה בלתי מייננת אינה נחשבת הבחנה רפואית. אני באתי לרופאת משפחה שלי, אמרה לי, תשמע, אני לא יודעת על מה אתה מדבר. אני אגיד לך את האמת, אני לא יודעת על מה אתה מדבר. הרופאה בארץ לא מכירה בזה בכלל. אתה בא לרופא ומה הוא אומר לך? קודם כל, אני לא מסתכל לך בעיניים. מה שאני עושה עכשיו איתך, זה לא קיים, זה פחות יותר ככה. והתחושה שאתה מקבל זה שאתה לא בסדר. אתה בא עם רשימה של בדיקות, עושים לך בדיקות, לא יוצאים, לא חורגים שנייה, לא מסתכלים שנייה מעבר לפרוטוקול שיש להם, לא מנסים באמת להבין מה יש לך. מנסים להבין לאיזה שורה במחלות הידועות אתה מתאים ואיזה תרופות אפשר להנפיק לך. רוב העמיתים שלי, הרופאים, לא יודעים על זה שום דבר. וכדאי להתחיל להתעניין, כי יש אנשים בחברה ובסביבה שהם לא אנשים רגישים לקרינה באופן מיוחד, אנשים רגילים שמשתמשים בטלפון ונמצאים בווי-פיי, ויש ווי-פיי בכל מקום, ומתחילים להרגיש איזה שהם תופעות. והם יבואו לרופא והם יבקשו מהרופא, תגיד לי מה יש לי, והרופא לא יהיה לו מושג על מה מדובר. וזה לא לעניין לשלוח את האנשים האלה לפסיכולוג, כי עם הזמן, ככל שיש יותר ויותר רשתות, יהיו יותר ויותר אנשים שירגישו משהו. בכל פינה בחדר, בכל פינה בבית, יש טלפון חוטי, שמקבל את התקשורת בחוט. כמו שהיה פעם. פעם, פעם. לא על חוטי. לא על חוטי, שום דבר על חוטי. פתאום אתה מתרסק מזה, זה משהו שאי אפשר לראות אותו, אין לו צבע, אין לו... אני חייב מעט קרינה כדי להראות למישהו אחר שהוא קיים. והמצב היה רע. המצב היה שלא הייתי יכול לבוא לאכול ארוחת צהריים אצל ההורים שלי. לא הייתי יכול לצאת מהבית. המצב היה קשה מאוד. ופתאום בא אבא שלך ושואל אותך מה קורה, כאילו. תבינה, זה לא היה פשוט. ולמרות אי ההסכמה בדבר הסיכונים לתחלואה, בנושא אחד יש הסכמה עולמית חד משמעית. ילדים הם אוכלוסייה פגיעה ורגישה במיוחד לקרינה אלקטרומגנטית. נייר עמדה משנת 2010 קובע בישראל כי יש להגן על הילדים מפני הסכנה ולאמץ את עקרון הזהירות המונעת. מנכ״ל משרד החינוך מנחה את המורים להעדיף התקנה של רשת קווית, אבל בשטח מותקנות מערכות אלחוטיות. בילדים שיש להם יותר מים בתוך המוח, הקרינה נכנסת יותר אל תוך הגולגולת, אז זה מחמם אותם יותר. חוץ מקרינה בלתי מייננת בבית, בעבודה ובסביבתנו הכללית, לאחרונה מוכנסות מערכות וי-פיי, טאבלטים ומחשבים אלחוטיים גם לבתי הספר, והילדים נחשפים לקרינה זו בכיתות. אני חושבת שהפתרון שנקט בו היום משרד החינוך אחרי הרבה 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 חשיבה, הוא הפתרון הנכון לבתי ספר. הוחלט שבכיתות שהן כיתות מחשבים, שבהן המחשבים נייחים, כיתות האלה באמת יהיה שימוש באינטרנט חוטי. לפי מסמך פנימי של משרד החינוך משנת 2015, מתוך 1,986 בתי ספר, מותקנת רשת קווית ב-510 בתי ספר בלבד. אני מכיר 4 בתי ספר בהוד השרון, ויש יותר מכך ברחבי הארץ, שיש בהם תקשורת אלחוטית. ואני שואל אם זה לא מטריד אף אחד, שלמעשה
בפועל יש בתי ספר עם תקשורת אלחוטית שבהצהרה נכתב שהם עם תקשורת קווית בלבד. בכיתה של הבן שלי עכשיו, כיתה ח', התחילו עכשיו להפעיל ראוטרים. אז הם אמורים להפעיל ראוטר בזמן שהכיתה לומדת, ובזמן שהכיתה לא לומדת, לחבות את זה. הם לא מחבים את זה. משרד החינוך לא אישר לנו לצלם בתוך בתי הספר, אבל תמונות שצילמו ההורים מעידות על שימוש באינטרנט אלחוטי ולא ברשת חוטית, כפי שחוזרי המנכ״ל מבקשים. יש בתקרה של הבית ספר פתח של הראוטר האלחוטי מצד ימין ומצד שמאל. זה למעשה גשם אלקטרומגנטי על הילדים באופן רציף, שהוא לא פוחת מדי פעם. הוא באותו קצב, באותו עוצמה, בקרינה חזקה ביותר, לאורך כל זמן שהם נמצאים בבית ספר. הדבר הכי חמור שנתקלנו שם זה שכאילו אנחנו פונים למשרד החינוך. משרד החינוך אומר, חבר'ה, משרד להגנת הסביבה זה הכתובת שלכם, אבל למעשה אנחנו באים להגנת הסביבה. הוא אומר, אני לא הכתובת שלכם, מה אתם באים אליי בכלל? הווי-פיי מבחינתנו זה מחוץ לתחום לחלוטין. אז לכן אני, אין לי שיטות מדידה לזה, אין לי ציוד לדבר הזה. אני לא ערוך להתעסק בדבר הזה. אני כתבתי גם במשרד החינוך, שאת הווי-פיי, אין זה יוזמה שלהם. אף אחד, המשרד להגנת הסביבה לא ביקש להוציא להם ההנחיות, מכיוון שאני, כדי שאני להוציא להם ההנחיות איך למדוד, זה אומר שהאחריות היא שלי. אפילו אתה אמרת שאתה לא היית רוצה שהילדים או הנכדים שלך ישבו בכיתה עם ווי-פיי. בהחלט כן. לכן המלצה של המשרד להגנת הסביבה הייתה, ודאי ישנה, שבכל מקום שאתה יכול להסתדר בלי תקשורת אלחוטית, אלא עם תקשורת קווית, תעשה תקשורת קווית. אז למה בבתי ספר לא עושים קווי, עושים אלחוטי? זאת שאלה מצוינת, אין לי תשובה, לא שאין לי תשובה טובה, אין לי תשובה בכלל. כל פעם מחדש אני מנסה... אני מנסה להסביר לאנשים. וגם כשאני בוכה, אז אומרים, מה את בוכה? הכל בסדר. אז אני רוצה להגיד לכם שאני ממש, אני בוכה על זה שלא, אין מודעות. אני בוכה על זה, ואני זועקת את זעקתי בשם הילדים שלא יכולים להבין. אנחנו לא רואים, קרינה אלקטרומגנטית זה משהו שאנחנו לא רואים. אנחנו לא מריחים, אנחנו לא מרגישים, אבל אני יודעת שיש פגיעה, אם זה לטווח קצר ואם זה לטווח ארוך. זה לא משחק ילדים. משרד החינוך ממשיך בפריסת הווי-פיי בתוך בתי הספר, אבל אחרי זריקת האחריות ממשרד למשרד, אנו נשארים עם נורות אזהרה רבות ונפגעים רבים, ואולי אנחנו הבאים בתור. אנחנו אולי הבאים בתור או הילדים, אז אנחנו ביקשנו תגובה ממשרד החינוך, המשרד יזם ועדה בין משרדית, אומרים לנו שם עד כה בוצעו למעלה מ-2,600 בקרות, בהן לא נמצאו חריגות שנובעות מרשתות הלכותיות, ואנחנו יכולים רק להגיד שנהיה בריאים כולנו והילדים. בשבוע הבא, במבט שני, נתניהו במלחמה, חלק ראשון.